דביל. עוד פעם התחלנו. תשעמם לי. הבן שלנו כבר נהדיים שנראות לו. אתם פרופי רובי. אתה לא תחזיק הרבה זמן מעמד כאן. אתה בא שיש בשם. רובי. מה קורה? Had him created. What? Oh my. That is Danny, my name. I just said that this is my call. I just told my mother that I love this is my call. No. No bother with that. אני אדבר למי שאני רוצה. והקד הזה לא זז לשום מקום. בוא נקצר תהליכים. אתה לא ילד מהחוש השישי ואתה לא רואה אנשים מתים. העם רמרי לסטייט הזה שווה לפחות 2 מיליון, לא? איך תזדהה? חבוד. את הכסף ותחנק את זה. האמת שזה נשמע מוות בול בשבילי, אבל בפעם אחרת, מה שנקרא. אתה באמת מסוגל להרוג אותו? כל כך רוצה, אני רוצה שזה יהיה לאט. לסבול. אצבע אצבע. בבקשה. אתה נקמה, לא? הנה צ'אנס. It's all yours, baby. כן, יוסי זה היה. אז אתה מטפה, אתה רוצה אתם פה בחיים או מה? אפשר את האקדח רק, אחי? אתה מת. מה עם הטלפון? אולי תביא את הטלפון, אל תהיה שמור. אמרם שלום. שמי ראובן אלחריף, ראש משפחת הפשט. אלחריף. למה, יא בן זונה, למה? כי גנבת את אבא שלי, הבן שלי.